את הדקות הבאות נקדיש להקלטות. שני סיפורים שמתפרסמים היום. הנה הסיפור הראשון שמובא בוואלה ניוז, הזעם, הצרחות ואובדן השליטה. הקלטות שרה נתניהו נחשפות, הקלטה של אשת ראש הממשלה, הקלטה מלפני 9 שנים, כשהיא צועקת על מי שהיה אז יועץ התקשורת, שי סגל, על תוכנה של ידיעה שפורסמה בעיתון. סגל הלך לעולמו לפני פחות משנה. מוקדם יותר היום, ביומן הבוקר של כאן ב' התפרסמה הקלטה של יושב ראש הכנסת יולי אדלשטיין בשיחה סגורה שהוא קיים עם עיתונאים, שיחה שבה הוא מותח ביקורת על ראש הממשלה, ואומר שהיה מחליף מחצית מסיעת הליכוד. אנחנו עם העיתונאי אריאל כהנה, מקור ראשון. אריאל, שלום לך. שלום, שלום אמיר. אריאל, אנחנו יודעים היום כאמור לשני סיפורים במרכזן קלטות. בשני הסיפורים האלה סוגיות עיתונאיות וסוגיות אתיות. בוא נתחיל קודם עם ההקלטה של שרה נתניהו. איזה ערך עיתונאי, אריאל, יש להקלטות האלה מלפני 9 שנים? בעיניי נשים ערך עיתונאי אמיר להקלטות האלה. אני חושב שההקלטות האלה הן פשוט, הן בושה וחרפה. הן אבי אבות החדירה לפרטיות. בחוק הגנת הפרטיות נאמר שכל פרסום שיש בו כדי לבזות, להשפיל וכיוצא בזה בן אדם, הוא אסור על פי חוק. זה בדיוק מה שעשו היום, כן, לשרה נתניהו. אין שום הצדקה עיתונאית לפרסם את ההקלטות האלה שהן גם ישנות, כפי שאמרת. ויתרה מכך, אותו אדם שהקליט אותן, שיה, כן, שמשפחה שלו, יועץ התקשורת שהיה איתה, לא במקרה, שיה סגל, נכון. תודה רבה. לא במקרה שיה סגל שמר את ההקלטות האלה בסוד כל השנים, הוא כנראה לא רצה שהן יתפרסמו. עכשיו שהוא איננו איתנו, מישהו שם על זה יד ופרסם את זה. בכל מקרה, מי שחושב שיש השפעה לשרה נתניהו על בעלה, מוזמן לדווח על זה. ייתכן שזה חשוב, ייתכן שזה פחות חשוב. אני עם אלה שסבורים שאנחנו צריכים לשפוט את ראש הממשלה על פי התפקוד שלו ולא על פי התפקוד של רעייתו. כך או כך, פרסום ההקלטות האלה, אני אומר שוב, השפלה, חדירה לפרטיות, ביזיון, העלבה, כל המילים השליליות שאתה, כן, רוצה. וצריך גם לומר עוד דבר, מכה בשבילנו העיתונאים. אתה אמיר ואני, ואני חושב שהצופים שלנו מבינים כמה תקשורת חופשית היא דבר חיוני בדמוקרטיה. אבל אם אנחנו לוקחים את המקצוע שלנו, המקצוע העיתונאי, שבעיניי הוא חשוב, ואנחנו מבזים אותו, אין שום פלא שהציבור אחר כך לא יעריך אותנו. ואתה יודע, מדברים הרי בכנסת על, כן, חוק למניעת הקלטות וכיוצא בזה. אחרי אירועים כאלה, אנחנו מזמינים על עצמנו את החוקים, מפני שאם אנחנו לא יודעים לאלו הקלטות להגיד לא, אז כנראה שהמחוקק צריך לבוא ולהגיד את זה בשבילנו. טוב, אז בואו נדבר אריאל על עוד הקלטה אחת כזו. הקלטה שהתפרסמה הבוקר ביומן הבוקר של כאן ב', פגישה סגורה שמקיים יושב ראש הכנסת אדלשטיין לפני כמה שבועות, ואתה נכחת שם בפגישה הזאת. ספר, נכון, לנו. נכון. פגישה, כן, שקיים יולי אדלשטיין, אם נדייק, במוצאי עשרה בטבת, לפני קצת יותר מחודש, עם קבוצה של אנשי תקשורת דתיים. כמו שמקובל, גם המפגש הזה הוגדר כ-off the record, לא לייחוס ולא לציטוט. פגישת היכרות עם אדלשטיין למי שלא מכירים אותו, פגישת עדכון על השקפותיו הנוכחיות למי שכן מכירים אותו. כמו בהרבה מקרים אחרים, אמיר, גם המפגש הזה לא נועד לפרסום, ובוודאי שלא נועד לשחרר מתוכו הקלטות. אבל לצערי, אחד מאותם, משהו כמו 15-20 אנשי תקשורת, כן, שהיה יחד איתי במפגש הזה, או שהוא ישב מימיני, או משמאלי, או מצדדיי, או מלפני, אני לא יודע, מישהו לקח את ההקלטות האלה והביא אותם לפרסום היום ברשת ב', כפי שאמרת. אני חושב שגם אריאל, במקרה אבל הזה, אבל צריך להסביר רגע, צריך להסביר את הסיטואציה הזאת, ששיחות כאלה, מה שנקרא off the record, או תדרוכים, נערכים בעצם על בסיס יומיומי בין פוליטיקאים לבין עיתונאים. לחלוטין, וגם התדרוכים האלה, שוב, זה נשמת אפה של הדמוקרטיה. כי אם אנחנו כעיתונאים מפרים אמון, מה תהיה התוצאה? התוצאה תהיה שלהבא לא ידברו איתנו. ואז אם התפקיד שלנו הוא להביא לציבור את האמת, אנחנו לא נוכל להביא אותה, כי אנחנו לא נדע אותה. מפני שלא מאמינים לנו שכאשר אומרים אוף זה אוף, וכאשר אומרים און זה און. אם אנחנו מפרים את הכללים, אז שוב, כמו במקרה הקודם, יבוא מישהו אחר ויסתום לנו את הפה, ואני אומר לך את האמת, יהיה לי קשה להתווכח איתו. מה אני יכול לומר? אם בא עיתונאי ומפר את הכללים, כן, הכי יסודיים של המקצוע, מה בדיוק אנחנו יכולים לומר לו? אריאל כהנה, מקור ראשון, תודה רבה לך אריאל על הדברים. תודה לכם, תודה אמיר, רבה. להתראות.